לשי. עכשיו אם תתבו לי אותו. שי, השיר הבא מוקדש לך באהבה ממני, מכל הצוות, מכל המועדון, מכל האולמות. איזה מעגל זה? לא סופר, הספיק לספור. אוקיי, הספיק לספור. השיר הבא מוקדש לך, מוכן? בבקשה. Yeah.
שי, תמשיכו כל מיני מועדונים, המון מעגלים, כל מי שרוצה מעגל כאמור, נא לשלוח לדף.